שלום לכם, צופים יקרים, התורה הקדושה מצווה אותנו לא להתעלם מחבר שטועה בדרך, לנסות לדבר איתו, לדבר על ליבו, לשכנע אותו שלא זו הדרך, לא זו העיר, שעליו לבחור בדרך טובה, כי זו דרך קשה, זו דרך בעייתית, זו דרך חתחתים, זה נגד התורה, זה נגד המצוות וכולי וכולי. זאת נקראת מצוות הוכח תוכיח את עמיתך. מצווה חשובה מאוד. זו מצווה של חסד עם לא רק גופו של האדם, אלא גם עם נשמתו של האדם. מעתה, מה יש לנו להפ... להפליג בשבחה של המצווה הזו, או בגודל החיוב שיש לנו להוכיח אחד את השני? שהרי ישראל ערבים זה בזה. יש לנו קשר, הדוק בינינו. זה לא הוא חוטא לעצמו. מי שחוטא, חוטא אחד, יאבד טובה הרבה. כל עם ישראל עלול לשלם חלילה את המחיר. לכן שומה עלינו להודיע, לדבר עם החבר, להסביר לו שהוא טועה, להסביר לו היכן הוא טועה, מדוע הוא טועה, כדי לכוון אותו לדרך הישר. זו מצווה חשובה מאוד. אדם לא יכול להגיד שלום עליי נפשי, כי אתה ערב לו. לא. אתה צריך לדאוג שגם האח שלך, גם החבר שלך, יעשו את רצון השם. והנה, למרות... ואולי בגלל גודל חיוב המצווה וגודל מעלתה, יש אזהרה שהתורה מצמידה אותה ממש בסמוך למצווה של הוכיח תוכיח את עמיתך. מהי האזהרה? ולא תישא עליו חטא. מה זה לא תישא עליו חטא? דורשים רבותינו, לפעמים אדם רוצה להוכיח את חברו, להאיר לו, להאיר לו באלף או בעיין, אבל אם הוא לא יתכונן נכון, אם הוא לא ילמד איך לעשות זאת נכון, הוא יכול לגרום לחברו בושה. אז מחד אתה לא פטור ממצוות התוכחה, אל תפטור את עצמך מהמצווה. אבל מאידך אתה חייב להיזהר. כשאתה מוכיח את חברך, להוכיח אותו בינו לבינך, בלי פרסומת, בלי רעש וצלצולים. זאת לא תוכחה, זו הלבנת פנים. אבל גם כשאתה בינו לבינך, תיזהר שלא תגיד לו משהו שיפגע בו. משהו שיהיה נוגע ציפור נפשו, משפט או מילים שלא אמורות להיאמר ויגרמו לו פגיעה, ולא תגרום לו לבושה ולעלבון ולביזיון. הוכח תוכיח את עמיתך, אבל באותה מידה ולא תישא עליו חטא, תיזהר שחלילה לא תגרום לחברך בושה, שזה החטא החמור ביותר, ולא תישא עליו חטא. אל תיקח על עצמך חטא חמור. כתוצאה ממצוות התוכחה כשהיא נעשית שלא כהוגן. יבוא האומר ויאמר, אז אם כך, מה לי ולצרה הזו? למה אני צריך להוכיח? אבל כבר אמרנו מקודם. אבל כבר מילתנו אמורה, שחובתנו להוכיח. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לך האדם, כלים, נתתי לך שכל להשתמש בו נכון. להשתמש בו בצורה מאוזנת. תחשוב לפני שאתה מוציא את המילים מפיך. אל תטיח בו דברים. אל תעשה את זה במעמד עם רב, מה שעלול לגרום לחשוד בך, חשד די מציאותי, שאתה מנסה אולי להתנשא עליו, אולי להתרומם מעליו, אולי לגרום לו בושה. זה דבר שאסור. זאת לא תוכחה. זאת לא תוכחה שיכולה לשנות בן אדם. זאת לא תוכחה שעליה אמר שלמה המלך, הוכח לחכם ויאהבקה. אדרבה, אתה גורם לו לשנוא אותך. אז מה עשית? ולא תישא עליו חטא. לפעמים זה הטיימינג, לא בשעת כלכלתו, לא בשעה שאדם חוטא ממש, אתה ניגש אליו, אם אתה יכול למנוע אותו מהעבירה, מילא, אז אתה עוצר אותו אונליין. אבל אם אדם טועה, אדם שוגב, ואתה יודע שזה לא הזמן לדבר איתו, תמצא לך שעת הכושר. תחפש הזדמנויות שהוא רגוע, שהוא שקט, שהוא שלו, אולי רגעים של חרטה, של מצפון, אז תגיד לו, אחי היקר, לא טוב עשית, הרי כך וכך למדנו בתורה, אל תגרום לו חלילה וחס להתבייש. אל תגרום לו בושה שחלילה יצא שכרך בהפסדך. את הדברים האלו כותב לנו המסילת ישרים בפרטי מידת הנקיות. גם זה חלק מהנקיות. גם כשאתה עושה מצווה, תעשה אותה נקי. תעשה אותה נטו. אל תיכשל חלילה בעבירה כדי לזכות במצווה. הכוונה הטובה לא יכולה להתיר לך לעשות מעשים לא טובים. זוהי המצווה של הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אתם יודעים שירובעם בנבט כתוב שזכה למלוכה. למה? כי הוכיח את שלמה המלך. שלמה המלך כתוב שהוא פרץ איזו פרצה אה, פיזית, כן? הוא פתח פתחים בהר הבית ואמר לו אסור לעשות כך וכולי וכולי. אז זכה למלוכה. ולמה המלוכה הזו לא ארכה ימים? בגלל שהוא עשה את זה ברבים. כשאתה מוכיח אדם ברבים, אתה מפסיד את כל המומנטום של ההוכחה. גם מצד השומע שלא רוצה לקבל ממך, וגם מצד שכר המצווה, שאתה מפסיד את השכר הגדול הזה. הווה מחשב, אומר לנו התנא, שכר מצווה כנגד הפסדה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. כשאתה בא לעשות מצווה, גם אם חלילה אתה חושב שאתה מפסיד כתוצאה מקיום המצווה, תחשב את השכר העצום שמחכה לך. אותו דבר בעבירה. אתה חושב שאתה מרוויח משהו, ובמקרה דנן, הנה הוכחתי אותו, זכיתי למצווה. אבל טעית שאתה הוכחת אותו בקולקולות, בריש גלי, אמרת מילים שלא צריכות להיאמר, לא היית ענייני, קורקטי, התחלת קצת להפריז על המידה, גרמת לו בושה, לא שקלת. את הפסד המצווה כנגד שכרה. אפשר לומר גם באותה מטבע, הנה מצווה של הוכחה, אבל ההפסד שנגרם מהמצווה הזו, ההפסד של המצווה, הוא הפסד גדול, עצום ורב. כבר הזכרנו פעם בשם השל"א הקדוש, שאמר על הפסוק, אל תוכח לץ פן הוכח לרחם ויהווכה. אומר השל"א, הפירוש הפשוט, אל תוכיח לץ, אדם שהוא ליצן, שעושה צחוק מכל דבר יציני, תבוא אליו ותוכיח אותו ותגיד לו, זה אסור ואסור ואסור, הוא יתמקד בכובע שלך או בעניבה שלך ויעשה אותך ללהג וקלס וישנא אותך, שום טובה לא תצא מהתוכחה הזו. הוכח לחכם וייאבק. אדם שהוא חכם, מבין שעליו לאהוב את מי שמוכיח אותו, למה? כי מי שמוכיח אותי, מביא אותי לחיי העולם הזה והעולם הבא. אז אני לא רק אוהב את מי שמפרגן לי, מסמפת אותי, אני צריך לאהוב שבעתיים את מי שמוכיח אותי, כי הוא מאיר לי את הדרך, אני הולך בדרך אקלתון, והוא בא ומכוון אותי, הוא בא ומתקן אותי. זה כמו שאדם יכעס, להבדיל, על מכשיר ההכוונה, הידוע בשמו GPS. כשהמכשיר צועק לו, לאמור, טעית בדרך, תחשב מסלול מחדש, הוא יכעס על המכשיר? הטעות היא שלך. המכשיר בסך הכול נועד לעזור לך, לכוון אותך, שלא תמשיך ותגיע בסוף לכיוון שלא חשבת להגיע אליו או להגיע לאיזו עיר עוינת. זה אותו דבר החבר. תפקידו, כמו מכשיר GPS, רק להוכיח אותך, רק לכוון אותך. העבודה היא שלך, אתה לא צריך לכעוס עליו, להפך, עליך לאהוב אותו בגלל... שהוא מביא אותך לחיי העולם הבא. יש בגמרא, שאומר אחד החכמים, הרבה פעמים לקה עקיבא על ידי. הייתי רואה שהוא טועה, רבי עקיבא כידוע היה עם הארץ, ארבעים שנה, לא ידע בין ימינו לשמאלו, לא ידע תורה בכלל. כשהתחיל <אז> את דרכו, הוא טעה מן הסתם, שגה פה, שגה שם. הייתי אומר את זה לרב שלנו, רבי יוחנן בן אורי, והוא היה מוכיח אותו. ולא עוד, אלא שהוסיף אהבה על אהבתי. מעיד אותו, תן הקדוש. רבי עקיבא, מה אתם חושבים? כסבורים אתם שהוא התחיל לשנוא אותי? למה סיפרתי? הוא הלך בצורה נכונה, מכובדת, בשקט, בלי לבייש. הוא אמר את זה לרב לתועלת, כדי שהרב ידבר עם עקיבא בצורה יפה, בצורה יפה, בצורה עדינה. ההפך, אני ראיתי שכל פעם שזה קרה, אהב אותי יותר ממה שאהב אותי בראשונה. הוסיף אהבה על אהבתי. זאת החוכמה של אדם שיודע לאהוב את המוכיח. אבל כל זה לא פותר את המוכיח מלהיזהר שלא לפגוע באדם. הוכח לחכם ויהאבק. אומר השלה הקדוש, פירוש יוצא מן הכלל. לא מדובר פה בשני האנשים, לץ מול חכם. מדובר פה באותו אדם. אתה רוצה להוכיח אדם, אתה רוצה לחנך אותו, זה יכול להיות הבן שלך, יכול להיות אשתך, יכול להיות בעלך, יכול להיות התלמיד שלך, התלמידה שלך. אפשר לפנות בגישה של לץ, בגישה של... לצעוק, ולשנות בו, ולעלוב בו. מה התוצאה? פן ישנאיך. הבן אדם לא ישמע, הבן אדם לא יקבל, ולא רק שלא יקבל, גם ישנא את המוכיח. אבל אם הוכח לחכם, אתה פונה לבן שיחכה, כמו שפונים לאדם חכם, לאדם משכיל, לאדם מתורבת, ואתה אומר לו, תשמע, אתה כזה מקסים, אתה עוטף לו את התוכחה בהרבה מחמאות, כי באמת הוא מקסים. אבל יש משהו שאני רוצה להעיר לך לטובתך. גם לא להכביר במילים. צופים יקרים, דרכו של המוכיח, לפעמים להעמיס, להעמיס. תגיד את התוכחה וקדימה, סע. אל תתביית על הבן אדם. אל תתביית על המטרה. לא נוח לו. הסיטואציה הזו היא קשה עבורו. תגיד לו את התוכחה בקצרה, בלי להתווכח. חזק וברוך. אבל אל תוכח לץ. אל תקרא לו לץ. אל תקרא לאדם לץ. אל תדביק לו סטיגמות, אל תעליב אותו, פן ישנאיכא, הוכח לחכם ואהבק, אותו אדם. אתה יכול לפנות אליו כמו שפונים לאדם חכם. ואתה תראה שהוא יוסיף אהבה על אהבתך, שיאואב אותך, שיקבל את התוכחה באהבה. ככלל כבר הזכרתי, תוכחה צריכה לבוא עטופה בהרבה הרבה מחמאות, בהרבה הרבה פרגונים. למה? קשה לאדם להרגיש לא, לא בסדר, קשה לו להיווכח שהוא טעה, קשה, מה לעשות? מה תעשה? תן לו את זה עטוף בהרבה צלופנים. כמו שהיה המגיד מדובנה רגיל לומר, כשהיו שואלים אותו רבנו, רבי יעקב קרנץ, ידוע היה חד בדרא, יחיד בדורו, מבחינת חוכמת המשלים. לכל שאלה היה מוצא תשובה. ומעתיר אותה במשל יפה, משל קולע אל הסערה. פעם שאלו אותו רבנו, למה אתה על כל דבר מוצא משל? למה אתה לא יכול להגיד שאלה, תשובה, קושיית תירוץ? למה כל דבר צריך להקדים לזה משל? אמר להם, יש לכם שאלה קשה? טוב, מה התשובה? אפשר לכם משל, כדרכו. אמר להם, משל למה הדבר דומה? ילד אחד אכל משהו מקולקל ולקה בהרעלת קיבה. הרופאים של אותו זמן... לא מצאו מזור וארוחה למכתו. ובלית ברירה אמרו, תשמע, בגיל שלך אין לנו תרופה, אבל יש לנו תרופה מרה מאוד שנותנים אותה לאנשים מבוגרים בדרך כלל. תיקח את התרופה המרה הזו. כמובן שהילד רק הריח את התרופה, נס כל עוד נפשו בו. כמה שהוריו הבטיחו לו צעצועים, פלמוביל חדש, אופניים, שום דבר, הילד לא רוצה. אבא, זה מר, אבא, אני לא יכול, אתם רוצים להרוג אותי? אמרו לו, אבל בני, זה לא טובתך, שחלילה לא יקרה אסון, שחלילה לא, לא, לא תכלה יותר קשה. קח את התרופה, אין עם מי לדבר, הילד לא רוצה. בצר להם פנו לרב, אמרו לו, רבנו, אולי תדבר אתה עם הילד, אולי תנסה לשכנע אותו. הרב הגיע לילד, אמר לו, מה שלומך, איך אתה מרגיש? אני רוצה לספר לך בדיחה. הרב מספר לילד בדיחה. בדיחה אחת, בדיחה שנייה, הילד צוחק, לאט לאט מגביר את הקצב של הצחוק, עד שכבר התגלגל מצחוק, ואז כשהוא היה בלהט הצחוק, דחף לו הרב את הכפית עם התרופה המרה, בלע אותה, ושם ורפה לו. אמר להם הרב, ראיתם? תרופה מרה הוא לא מוכן לקבל, אבל המתקתי לו, דגדגתי אותו, הצחקתי אותו, גרמתי לו לצחוק, לפתוח את הפה, ואז דרך אגב, הכנסתי לו את התרופה, ולא נודע כי באו אל קרבנה. אותו הדבר, אומר הרב, עם ישראל, סחופים, דבויים, עוברים כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה קשיים שלא נדע. קשה להם לקבל תוכחה, קשה להם לבלוע את הגלולה המרה, קשה להם שמדברים איתם בקושי. מי יכול להשוות את זה לדורות הקודמים? אתם יודעים שבדורות הקודמים היו מגידי משרים שהיו יכולים לצייר את הגיהינום חי מול השומעים. כשהיו מכריזים. את חודש אלול, רק היו מודיעים שחודש אלול הגיע, ימי הרחמים והסליחות, נשים היו מתעלפות באזרת הנשים. האמונה הייתה כל כך מוחשית, היראת שמיים כל כך הייתה מפעפעת בלבבות. רבנים יכלו לעמוד בשער ולהוכיח ולדבר עם העם קשות, ועם ישראל באמת קיבל. ברוב המקרים קיבלו את הדברים, כי היה הלב שלהם מוכן לקבל תוכחה. בדור שלנו לאנשים קשה. איך חז"ל אומרים על דורם? שקלטה פרוטה מן הכיס, לאנשים אין כסף, טרודים על המחיה, על הכלכלה. אין לאנשים פנאי לשמוע תוכחות ואיומים ואזהרות והפחדות. מה אנשים רוצים? לשמוע דברי אגדה, דברים שמושכים את הלב. על אותו משקל, על אותו משקל, שאדם רוצה להוכיח את חברו, שיהיה בבחינת הוכח לחכם וייאבק. לא לדבר תוכחות קשות, אלא לדבר דברים רכים, דברים נעימים. שהאדם יוכל לקבל אותם, שהאדם יוכל לקבל את המוסר, שהאדם יוכל לקבל את התוכחה. זו הדרך הנכונה כדי שהאדם יקבל את המוסר. לא לדבר עם אנשים קשות ותוכחות, אלא לעשות להם את זה מתוק. להמתיק להם את הדינים. אנשים טרודים, אנשים קשה להם לשמוע תוכחות קשות. הם רוצים לשמוע איך אפשר להתקרב להשם יתברך, איך אפשר להפוך את החיים שלנו לטובים יותר, לנעימים יותר, למשובחים יותר. זו ממש הבחינה של הוכח לחכם וייאבק. זה הבחינה הזו. הבחינה הזו שאדם פונה לאדם כדבר איש אל רעהו, באהבה, באכפתיות. זו הצורה הנכונה להשפיע היום, שהתוכחה חלילה לא תהיה מעורבת. עם סרח של התנשאות, עם סרח של הפחדה, ואז הבן אדם לא מוכן לשמוע, לא מוכן לקבל, אוטם את אוזניו משמוע ולא רוצה להשתנות. אבל אם אתה בא אל האדם בצורה כמו אותו רב חכם שבידח את דעתו, שבידר אותו עם משל, עם סיפור יפה, עם בדיחה, אז הפה נפתח, ואז אתה יכול דרך אגב להכניס גם את התוכחה. זהו המשל לנו, הנמרץ. והנמלץ של רבי יעקב מדובנה, למה הוא בוחר בשיטה הזו של להמשיל משלים. קשה לאנשים, הוא אמר, לשמוע את התוכחות. הבה נמתיק להם את הגלולה המרה. נעשה להם את זאת תוך כדי סיפור יפה, ועם האוכל יבוא גם כן התיאבון. עכשיו אני רוצה, ברשותכם, לקרוא כמה משפטים נפלאים שכותב אותם הרמח"ל בפרטי מידת הניקיות בנושא הזה של תוכחה, איך היא צריכה להיאמר. אפילו לדבר מצווה, אמר הכתוב, הוכיח תוכיח את עמיתך. אחרי שהרב דיבר והפליג בחובה ובזהירות שאדם צריך להיזהר, שלא לצער את חברו, אומר יבוא אדם ויחשוב שאולי כשמדובר בדבר מצווה, ברצון לשנות בן אדם, ברצון לתקן אותו ולעזור לו בזה ובבא, אז די, לא צריך שם לפנות אליו בכפפות של משי, הוא חוטא, הוא שוגה, SOS. אומר הרב, לא, אפילו במצוות תוכחה. כמה שהמצווה היא גדולה, אמרו חז"ל במסכת ערכים ט"ז, יכול אפילו פניו משתנות? האם גם שחלילה וחס שומע התוכחה מתבייש, נעלב ונכלם, האם גם אז נאמר שאדם צריך להוכיח? תלמוד לומר ולא תישא עליו חטא. יש מפרשים? אדם שמעליב ומבזה את חברו, הרי ידוע שהזכויות של החבר, הזכויות שלך עוברות אליו. והחובות שלא עוברות אליך, לא תישא עליו חטא, יש במשמעו גם כן שאם אדם מעליב את החוטא, שוב, לא מדובר באדם חוטא, שהרמב״ם כבר כותב שיש חוטאים שמגיעים למצב שיצאו מכלל ישראל, זה המומרים, להכעיס, שעוד אותם לא נאמר העניין הזה של אל תישא עליו חטא, או כל ענייני לשון הרע, כי יש אנשים שלצערנו מעובר מוסריות, כשבאים ומוכיחים או עומדים בשער הרבנים להוכיח על איזה דבר בעייתי או על איזו מכשלה גדולה, אומרים <אח> להם, לא, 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 סליחה, אסור, לא להעליב. מה לא להעליב? אני צריך להציל אנשים. אנשים טועים, נוהים אחרי מישהו בטעות, נוהים אחרי איזה חוטא, אני צריך לדבר על החטא. החטא, החטא הוא חמור מאוד. אבל כשמדובר באדם, כפי שאמרנו, נורמטיבי ששגה וטעה וחטא, ולא הוכחנו אותו והפנה עורף ולא פנים, והקשה את עורפו וממשיך בריש גלי לחתור, שזה עניין אחר, כבר זה הרמב״ם כותב, פה זה כבר נושא אחר. מדובר ביהודי ישר דרך ששגה, שטעה, תינוק שנשבע, יהודי שלא יודע מה, מה המצוות, כמו רוב, רוב אחינו היהודים שאוהבים את השם יתברך. רוב עם ישראל, אני יכול להעיד שמיים וארץ, רוב ככל עם ישראל, לא עושה להכעיס, פשוט לא יודע. גם אם יודע, לא מודע בדרכים נכונות, לא קיבל את ההכוונה הנכונה. לא הכיר את הערוצים הנכונים כדי להבין ולהכיר את מי שאמר והיה העולם בדרך הנכונה. אז גם אם קורה שצריך להוכיח אותו, תיזהר שלא יהיו פניו משתנות. תיזהר שחס וחלילה אתה לא תעליב אותו. ואז ולא תישא עליו חטא עולה ברעיוני שהכוונה היא שיכול להיות שחלילה החטא הזה שהוא חוטא עכשיו ייזקף לחובתך. למה? או כמו היסוד של החובת הלבבות שהזכרנו, שלפעמים יש חטאים מסוימים שגורמים לאדם לקחת את חטאי הזולת על חשבונו, או שזה גם מובן בדרך הטבע, שאם אדם מוכיח את חברו ומבזה אותו, אז מגביר אצלו את השנאה ואת הכעס, והוא מסוגל לחטוא עוד הפעם רק בגלל התוכחה. רק בגלל שלא דיברת אליו יפה. לא תישא עליו חטא, יש עליך אחריות. אולי אם לא היית מדבר כלום, הוא לא היה עושה את זה עוד הפעם. אבל בגלל שאתה בא ומבזה אותו, אה, יש לו רצון להראות לך דווקא, אני לא מתייחס אליך, לא הצלחת להשפיל אותי. ולא תישא עליו חטא כי יוצא שאדם יכול חלילה וחס לא רק לגרור לחובתו את החטא של הזולת, אלא שהחטא הזה יכול להיזקף לזכותך, במרכאות, כי הוא יקבל פתאום פוש לעשות עוד הפעם. למה לנו הדבר הזה? לכן כשרוצים להוכיח, לא שאנחנו פטורים מזה. צופים יקרים, בדור שלנו רואים בחוש מי שיודע להוכיח, אשרי מי שמדבר על אוזן שומעת. אסור להתייאש. אין לכם מושג לפעמים כמה זה שמולכם מצפה לאיזו מילה, מצפה למישהו שיכוון אותו באהבה, בחיבה, במסירות. לא כמו שמכוונים שור בחרישה, לא בכוח, לא בעוצמה, לא בצעקות, לא באיומים. הוכח לחכם וייאבק, לשון חכמים מרפה. תפנה אליו באהבה, הוכח לך חם ויאבקה, ואז אתה תראה שדבריך מתקבלים. תראה כמה זכויות אתה יכול לזקוף לזכותך בזכות מצוות התוכחה. הנה כי כן, כיהודים אנחנו יודעים שהאדם לפעמים צריך לפעול דווקא בזירות בעייתיות. מחד, אוכח תוכח את עמיתך, אל תתחמק. מאידך, ולא תישא עליו חטא. והבל יתאר, מסייעים בידו. השם מבטיח לנו... שנוכל לעשות את זה נכון כדי להציל את חברנו ולהציל את העולם כולו. רק שנלמד לעשות את זה בדרך נכונה, בדרך ישרה. ואשרי המדבר על אוזן שומעת. ברוכים תהיו.